התחסנת לקורונה? בטח. אתה מכיר מישהו שהתחסן והיה לו תוצאות לוואי שהוא הלך לבית חולים? לא. לא? לא. אתה לא? התקפת לב? משהו כזה? לא. היי. התחסנתם לקורונה? כן? לא? כן. אוקיי. אתה מכיר מישהו שהיה לו תופעות לוואי חמור מזה? לא. היה לי תופעות לוואי חמורות. למה? מהחיסון? לא התחסנתי, אבל אני... לא. לא? אוקיי. התחסנתם לקורונה? האם אתם מכירים מישהו שהיה להם תוצאות לוואי חמורות? לא. אתה מכיר? כאילו הלכו לבית חולים בגלל זה. מישהו קרוב? לא, שמעתם אפילו. חוץ מהחדשות. לא? בגלל שהתחסן? כן. או כי לא התחסן? בגלל החיסון. אני יודע מישהו שלא התחסן ונפטר בגלל שלא התחסן, וואו. שכן שלי. שכן. בן כמה הוא היה? נפטר מקורונה. 55. וואו. צעיר. התחסנתם לקורונה? כן. ברור. אתה מכיר מישהו שהיה לו תופעות לוואי רציני בזה, מהחיסון? לא. אני לא מכיר. אתה לא. אנחנו קיבלנו את זה בקלות. לא, אתה מכיר מישהו שהיה לו תופעות לוואי, כאילו, מגיעים לבית חולים, כאילו, לא כאב ראש, לא. חוץ מבטלוויזיה שאני שומע, לא ראיתי ולא זה. אוקיי, שמעת סיפור בטלוויזיה, כן. היו סיפורים בזמנו. אני מכיר מישהו שהתגרש בגלל הקורונה. התגרש? נו, ספר, זה מעניין. מה קרה? אחד התחסן ואחד שני לא? לא יצא מהבית, היה בהסגר, לא יצא. אז זה לא הסתדר. האם אתה מכיר מישהו שהיה לו תוצאות לוואי חמורים מהווקסין, בחיסון מהחיסון של קורונה? וואלה, לא, להגיד לך את האמת, אבל טוב מישהו שהיה בשירות לאומי. היית בשירות לאומי? כן? חולים, אז ראית הרבה אנשים ראיתי שהתחסנו. הרבה אנשים. לא היה אף אחד שלא יודע, התעלף, לא יודע, לא. משהו חמור. משהו חמור מאוד, לא. אנשים מבוגרים קצת יותר חלושים לזה, אבל סך הכל, מבחינת התופעות לוואי, לאנשים שהם מעל גיל 45 כזה, טיפה על החום, לא כזה נורא. כן. זה סונת זה רגיל, nothing to worry אבל about. משהו קריטי, אנשים ממש מבוגרים, כן, שהולכים לבית חולים, כאילו. היו, אבל קצת, זה באמת, זה יכול להיות 1001 סיבות, לא חייב בכך קורונה. אין סיכוי שפתאום פיתחו רגישות לחיסונים בכלל. אוקיי. זה בעיה, אין לך מה לעשות את זה. התחסנת, you were vaccinated, right? Yeah, vaccinated. Do you know anybody who had a severe reaction from the vaccination? We have a theory about this because I lost a few friends in this year from heart. From the vaccination? We don't know. Okay. We don't know. But we think. How long after they were vaccinated? 2 years, like me, everybody. We did free vaccinated things. No, but how long after they were vaccinated did they have a heart attack? 2 years, I said. 2 years after. 2 years after. Sorry. No, but the vaccination didn't happen 2 years ago. 2 years. It's 2 years ago. The Yeah. vaccine? Yeah. Wake up, man! Yes. Wake up! Okay. Yeah. 2020. 20. I was vaccinated in 2021, January 2021. 2021. Exactly. Oh. So 2 years later, how old were they? Two in my age. How old are you? 33, You're like 33. Really? They had heart attacks? 34, yeah. Wow. And one was older, like 45. Did he die, the one who's... Everybody died. Three people. Holy shit. Wow. בקורונה, האם התחסנתם? ממש לא. אני כן. לא? כן. כן? היו לך, או אתה מכיר מישהו עם תוצאות לוואי מהחיסון שהיה כל כך רציני שהם הלכו לבית חולים? יש חשד. לא, חשד כן, זה בסדר. אבל אתה חשד מכיר מישהו מת שהלך או- לבית חולים בגלל זה? יש חשד שמת או קרובי משפחה. יש חשד, מישהו מת בקרובים משפחה. אחרי שהתחסנו, אוקיי. אז כן. במה הוא מת? לא, הם יודעים? היו זקנים גם. טוב, אוקיי, במה הוא מת? כאילו... אני לא זוכר בדיוק, אבל זה בבית חולים הוא היה בן 60 ומשהו הוא לא כזה זקן, אוקיי. כן, אז הוא הלך. אוקיי. זה האבא של גיסי.
אוקיי. וואלה, באמת לא ידעתי. הנה, מגלים דברים. האם התחסנת לקורונה? כן. האם אתה מכיר, או אם קרה לך, תגובה קיצונית לחיסון? לא. לא? אתה מכיר מישהו? לא? קצת. מה? כאילו מה? קצת, היה לו עייפות, אבל אחד. לא, עייפות. אני מדבר על לא, לא. ללכת לבית חולים, התחסנתם לקורונה? לא. אני לא? כן. אני לא. אוקיי, היא לא. אתם מכירים מישהו שהיה לו מהחיסון תוצאות לוואי חמור שהוא הלך לרופא, בית חולים? לא. לא. אתה התחסנת לקורונה? סליחה? התחסנת לקורונה, כן? אתה מכיר מישהו שהתחסן לקורונה והיה לו תוצאות לוואי רציני, כאילו שהלך לבית חולים? אתה מכיר מישהו כזה? לא שמכיר, אבל כן שמעתי שהיו כאלו שהתחסנו. אבל בתקשורת, שמעת. לא, מהעבודה. מהעבודה? שכן התחסנו וכן חלו וכן היו להם תופעות. היה להם תופעות. אבל חלו בקורונה. חלו. אוקיי, אבל לא שהיה להם התקפת לב, כאילו... לא. הבנתי. אתה מחוסן, אני מניח? לקורונה? לקורונה, כן. אתה מכיר מישהו שהיה לו תוצאות לוואי חמורה? לא? מהחיסון? לא? Okay. Do you know anyone who had serious side effects from the COVID vaccine? No. Serious, I mean they went to a hospital, you know, something like that. No. Do you know anyone who had tofot levai, a strong reaction from the COVID vaccine? Like they had to go to the hospital. No hospital, no. Myself, I don't smell like I used to. But that's from COVID or from the vaccine? From COVID, I guess. COVID, okay. I don't know. I think it's from COVID because it happened before I got the vaccine. You got the vaccine, Yeah. okay. Do you know anyone who had a serious side effect to the COVID vaccine? By serious, I mean had to go to a hospital or something like that. No, I do not. But personally, I was vaccinated 4 times and I still got COVID. Well, good for you. I believe in vaccines, but I still got COVID because it's a fast-evolving virus, and we need to take into account and incorporate all the things that we learned throughout the quarantines about masks and public safety, listening to doctors, listening to scientists, and trying to put the needs and the betterment of the public over our own personal kind of comfort. Good to hear you're not a conspiracy theorist. I am Okay. not a conspiracy No theorist. conspiracy. התחסנתם לקורונה? או, דיון של כן. הבוקר. אני עשיתי בין האחרונים מאוד מאוד מאוד. נשברתי ועשיתי 2 חיסונים, אוקיי. ואני מאוד מצטערת שעשיתי. למה? אני מרגישה שהיו הרבה דברים לא ידועים, יותר מהדברים הידועים שהיו על החיסון, אוקיי. ולבסוף, כמו מה? יש לך כל מיני דוגמה? דברים, האינטרסים מאחורי הקלעים, כסף ואיך שזה ודברים קרה. כאלה? כן, כסף, זה שזה לא המושחר, וכל מיני דברים כאלה. לא אם זה בטוח או לא, אם זה... כן, גם בטיחות, אוקיי, בטיחות, כל מיני אוקיי. דברים כאלה, ואני מתחרטת שעשיתי את זה, כי אני הייתי מאלה שאמרו, אוקיי, אבל אני בבית, ואני לא מודאגת, ואני יכולה לא לעשות את זה, אז אם אני לא חייבת, אני לא אעשה, לא אכניס רגע לגוף שלי, בוא נראה מה קורה עם זה, ובסוף עשיתי את זה כי רציתי נורא לראות את המשפחה אבל שלי. היה לך תגובה כאילו שלילית? לא היה לי תגובה שלילית, אבל שמעתי על לא מעט אנשים ש... אוקיי, זה השאלה. אם אתן מכירות מישהו שהיה לו יש לי תגובה... חברות שזה עורר להם, אומרים, זה לא יצר, כי זה משהו שקיים בגוף, אנדרומטריוזיס זה נקרא? אנדומטריוזיס. כן. הם הלכו לבית חולים, היה משהו מצב... כן, הם מאז מתמודדות עם זה, 2 חברות אישיות שלי. מאוד אנדומטריוזיס. קרובות. כן. אוקיי. אז אני לא יודעת אם כאילו, אני רוצה להאמין שזה לא איזה קונספירציה גדולה ועשו לנו איזה משהו שהוא לא בסדר, אבל כאילו, הייתי, נגיד את השניים שכבר עשיתי, הייתי מעדיפה לא לוותר עליהם. אוקיי. אני כן התחסנתי. אין לי איזה חרטות או משהו כזה. התחסנתי... את מכירה מישהו שהיה לו תגובה חריפה, כאילו הולכים לבית חולים בגלל זה, לא... לא, אני חושבת שהרבה דברים בשנתיים האחרונות פתאום קרו ועלו למודעות שלנו, שכולם מייחסים את זה ספציפית, אולי לחיסונים האלה. היה יותר מדי בלגן בשנתיים האלה, והרבה דברים קרו שאיכשהו מקשרים את זה אחד לשני. אם זה נכון או לא נכון, אנחנו כנראה לא נראה בחיים. לא, אנחנו נדע, כנראה פשוט עוד הרבה שנים. אחרי שנגיע בגלגול הבא אולי. כן.
Special thanks to my Patreon sponsors for sponsoring this video. I was able to rent a car to come to communities that normally I wouldn't be able to ask questions to. So special thanks to the Patreon sponsors. Please donate through Patreon. On your right of the screen, there's a little I, and you can donate if you'd like to.